מתגלגל ממטה למעלה, מרכבות סתומות הולכות ומתגלגלות. אוגוסט 2008, אני נוסעת למילואים של בני אופר בצפון השומרון. ברדיו מדווחים על היום מעמוס ביותר בנתב"ג, החופש הגדול בעיצומו. אוגוסט לפני שנתיים היה מהקשים בחיי, מלחמת לבנון השנייה. אנחנו האימהות צמודות לרדיו שמדווח על נפגעים יום יום. ועכשיו שוב הם במדים. אחרי הכל זה חוויה די נחמדה. לפגוש את החבר'ה, לחזור קצת לפעילות, לא רע בכלל. אני אוהב את זה. הם גם מרגישים אווירה נחמדה, ככה? אני חושב שזה מה שאנחנו משתדלים לעשות, זו השאיפה העיקרית שלי פה לפחות. שהאווירה תהיה כמה שיותר נעימה. מצד אחד נעימה, מצד שני שידעו שיש מי שמסתכל. יש מי שבודד. זה מין שילוב כזה. זה היה שוק, באמת, מתי שקיבלתי את הצו 8, לא הייתי להתמודד עם זה בעצם. ופשוט, בוא נגיד ככה, זרמתי, זה לא מילה כל כך טובה, אבל זרמתי עם זה. וזהו, זה באמת היה שוק. אתה בא מחופש מוחלט למשהו שהוא תלוש מהמציאות לחלוטין, שזה מלחמה, עיריות, פגזים. יושב בתוך בית עם אפוד ונשק, צריך לראות על האנשים. באתי מחופש, פתאום הדבר הזה. זה הזוי לגמרי, כאילו אני הייתי שנתיים בחול, שנה בארצות הברית ושנה בדרום אמריקה, עם הפסקות. זה הזוי שאתה בא משם, כאילו שזה שקט והכל, ופה בארץ יש מלחמה. אבל אתה רואה את השוני בין האנשים בארצות הברית לבין האנשים פה, שזה עולם אחר. מדבר פה למשל עם חבר'ה במילואים, זה כמו לדבר עם אנשים בני 60 בארצות הברית. הם חסר הכל חבר'ה בגילך. יצאתי אל השטח לנסות להבין. כל כך הרבה עבר עליהם בצבא, במלחמה, והם יודעים שזה לא באמת נגמר. אז איך ממשיכים? אני פה בגלל שאני מאמין. אני מאמין בהרבה דברים. אני מאמין בחבר'ה, מאמין בעם שלנו, ואני מאמין ש... שיש דברים שהם מעבר לפרטיות האישית של הבן אדם, וזה משהו שמאוד קשור באמונה. איך זה לחיות בצל המחשבה שאולי תפרוץ עוד פעם מלחמה? ושוב תהיו בסיטואציה. אני חושב שבצורה טראומטית כלשהי, אני ממש מעדיף לא לחשוב על זה. כאילו, לא רוצה להתקרב לזה, ממש מדברים על זה בתקשורת וזה, אני מנסה להימנע לראות את הכתבות האלה אפילו. כל התרחישים של כל הכתבים וכל הדברים האלה, אני לא רוצה לראות את זה. לא, משתדל לא לחשוב על זה. אני יודע שאם יהיה מלחמה, יצטרכו לעשות מה שצריכו לעשות. לוקחים את זה בחשבון, אני אשכח. מתוך זה שאנחנו אולי כבר חברה הרבה יותר מודרנית, נהנתנית ומפונקת, אז יש קולות שבאים ואומרים לי לא מתאים, אני לא מגיע ואני לא משרת, אני לא מאמין בזה בגרוש. כי בסופו של דבר אנחנו נמשיך להתקיים רק אם אנחנו באמת נמשיך גם לשמור לכוח הצבאי שלנו. זה עיוורון לדעתי להגיד שאוקיי, בגלל מה שקרה אני לא ממשיך בצבא. לא דואגים בבית? כן, בסדר, כאלה מספרים דברים שאפשר לדעת לאמא וזה, אבל אם יש משהו שהוא מסוכן או משהו כזה, אז עדיף שלא תדאג לזה. אני יודע שבידיים שלי, בגוף שלי, אני תרמתי לביטחון של המדינה הזאת וזה נתן לי תחושת סיפוק. זה יותר מתחושת סיפוק, זה ריגשתי אפילו, זה די העלה לי אפילו דמעה ככה בזווית העין.
וזהו, כאזרח אני מרגיש חייב, באמת חייב, למרות שהמדינה שלנו כמובן היא מדינה כפויה טובה בהמון המון מובנים. היא כל הזמן יורקת לנו בפרצוף, אבל אני לא מרגיש היום שאני יכול להרים ידיים ולהגיד טוב. אני לא ממשיך בצבא, אני עוזב ולא רוצה יותר להגיע לכאן. זה לא יקרה, אני פה עד הסוף, עד שאני אגיע לגיל. אנשים נהרגים מולך, מתים, זה עושה לך משהו, זה... לא קל, לא אגיד לך שזה קל. יש מראות שמלוות אותי כל יום, גורמות לי גועל. זה די ברור לי שאם נקבל פקודות כמו שקיבלנו פעם, נעשה אותם אחרת, אני לא אגיד לא נעשה. אבל נעשה אותם אחרת, נהיה הרבה יותר בררנים, נשאל הרבה יותר שאלות. אולי זה מה שגרמה לי המלחמה בעצם להבין שמה שאני רוצה זה נורמלי, שקט ורגוע. לחיות חיים, משפחה, ילדים, מה שכל מה שעולה. מצד אחד, כמישהו שבא לעשות את העבודה, אתה צריך להיות כל הזמן דרוך, או ברגעים מסוימים מאוד דרוך. מצד שני, יש פה אנשים שצריך להיות, להתנהג איתם כבני אדם לכל דבר. אז המרקם הזה והאיזון בין הדבר הזה לבין לעשות את העבודה ומצב של לחשוד באנשים הוא מאוד מאוד עדין. צריך להיות כל הזמן עם היד על הדופק, לראות שעומדים בנהלים, שאתה עושים את העבודה כמו שצריך. שאין חריגות של הלוחמים בהתנהגות לא ראויה לאנשים פה, ובסך הכל יש סטטוס קוו מאוד נעים בין החבר'ה במסון לבין האנשים שגרים פה. ניסיתי, עם כל ליבי ניסיתי, אבל כנראה שאם לא היית שם, פשוט אי אפשר להבין. עם כל מה שעבר עליהם, נתקלת בחבורה חזקה שיודעת שאין ברירה. בלי צבא אין מדינה, ולמרות הכל מתייצבים למילואים. מקריבים, כן. אבל החיוך נשאר. בסובב הגלגל סביב.